אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לדוקטור קובי ברדה, מומחה לפוליטיקה אמריקנית. דוקטור ברדה, שלום לך. ערב טוב, אמיר אלן. טוב, זה פחות או יותר בדיקת הדופק היומית שלנו ביחס לסקרים רגע לפני סגירת הקלפיות בארצות הברית. אז איפה אנחנו עומדים היום? אין זוזות דרמטיות, מתפרסמים עוד כמה סקרים אחרונים. שוב, הכל בתוך הנושא של אפשרות טעות הדגימה. אני יותר ויותר משתכנע שזה הדרך לרבע את המעגל מצד המכונים, ללכת לשחק בונקר, ואז אף אחד לא יוכל להאשים אותם ביום שאחרי עם תחזית לא נכונה. בקיצור, אמיר, אני לא אתפלא אם יהיה איזשהו סוג של לנדסלייד למי מהצדדים, שאנחנו ככה רדומים לחלוטין, הלכנו אחרי התזה הזאת שזה הכל על חוט השערה. אוקיי, וכשאנחנו שומעים את טראמפ אומר הלילה שהדרך היחידה של קמלה האריס לנצח זה אם היא תזייף את הבחירות, מה זה, טראמפ מתחיל לבנות כאן את תחילת הנרטיב שלו למקרה שחלילה לשיטתו הוא יפסיד? כן, רק שצריך להבין שהפעם בניגוד לפעם הקודמת שני דברים חשובים. אחד, לא הוא צריך לפנות הבית הלבן, זה ביידן, ואז המקל מאוד קצר. והדבר השני, שהסיפור שהיה לנו בשישה לינואר זה איזשהו ניסיון מאוד יצירתי למתוח את החוקה לנקודה כזאת שסגן הנשיא שמשמש לכאורה בתור יושב ראש הוועדה, יושב ראש האספה שמאשרת את האלקטורים, יכול לדחות ללא שום סיבה. הנושא הזה תוקן בחוק, ולכן אני לא חושב שאנחנו נמצא נמצאים בשישה לינואר 2020, המציאות השתנתה, וגם אם יהיה איזשהו דיבור כזה או אחר על זה שהוא מרגיש ששיקרו או לא שיקרו, זה לא יהיה לזה איזשהו אפקט מעשי כמו שראינו לפני 4 שנים. כן. דוקטור ברדה, אנחנו מדברים כאן הרבה מאוד ביממות האחרונות לקראת אפשרות של תקיפה איראנית נוספת נגד ישראל. כמה הסיפור הזה בכלל נמצא או מדובר שם בשיח רגע לפני סגירת הקלפיות שם בארצות הברית? הוא לא, אבל שאלת שאלה מצוינת. אם האיראנים יעשו את הטעות ויתקפו, שפותח סוגריים ואני אומר, אולי במקום מסוים אנחנו צריכים לייחל שהם יעשו את הטעות הזאת, יהיה לנו 2.5 חודשים של לעשות pretty much מה שאנחנו רוצים. אני לא ישבתי בקבינט, אבל הערכה המפוקחת שלי אומרת שנתניהו החליט ללכת על מהלך שלא חלילה יתפס כמי שניסה בכוח להושיב את דונלד טראמפ על הכיסא, ולכן התגובה הייתה מאוד מאוד מדודה, אבל מדודה בצורה כזאת שהייתה הכנה לשלב הבא, קרי חיסול, על פי מה שאנחנו שמענו, כל המערכות הגנה האוויריות של האיראנים. אנחנו נכנסים לחודשיים וחצי, לא סתם הנשיא ביידן שלח לפה את ה-B-52 שלו, המפציצים הכבדים. אם וכאשר האיראנים יעשו את הטעות, יכול להיות שזה הקסוס בלי שלא חיכינו, והאפשרות להוריד את אחד ואו שני האלמנטים המשמעותיים ביותר עבור המשטר האייתולות, אחד זה הנושא של הנשק הגרעיני, כן. והשני זה מתקני הזיקוק, שזה הפיבוט המרכזי של הכלכלה והיכולת שלהם להחזיק את הפרוקסים. Bring it on, כמו שאומרים. אם הם רוצים לבוא בחסות אחרי הבחירות, אני לא חושב שלא ביידן יזיל דימה, וגם לא האריס ובטח לא טראמפ, אם אנחנו נלך בכל הכוח בשביל להשלים את המשימה שאנחנו צריכים לסיים אותה בסופו של דבר, כי זה עלינו, אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו. טוב, לא חשבת שנפתור אותך בשיחה האחרונה שלנו לפני יום הבחירות שם בארצות הברית בלי עוד אימור, משהו שאתה רוצה לעדכן מהימים האחרונים, דוקטור ברדה? אני אומר, צריך להסתכל באופן עקרוני על, בפנסילבניה, על שיעור היציאה במחוז פילדלפיה. תזכרו את זה. מחוז פילדלפיה הוא המחוז הדמוקרטי ביותר במדינה, 90%. אם אנחנו נראה שיצאו מתחת ל-70, 72% לממש את ההצבעה, ככל הנראה לא יהיה להאריס מאיפה לקלף. המדינה הזאת היא מדינה שהיא תערובת של שטח כפרי מאוד גדול, שהוא מעוזים של טראמפ, לבין שתי ערים, אחת פיטסבורג והשנייה פילדלפיה, שהם המעוזים הדמוקרטיים במדינה הזאת. אם אתם רוצים לנסות לדעת לאיפה הולכים הבחירות, תנסו לבדוק מה עושה מחוז פילדלפיה בסביבות 3-4 לפנות בוקר. אם אתם רואים שהמספרים שנסגרו הם באזור 70% דרומה, יכול מאוד להיות שיש לנו נשיא חדש, או נשיא ישן שחוזר, כן, שחוזר לבית למושב לבית. חדש. דוקטור, כן. קובי ברדה, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ערב טוב.